תתחיל. תן פה, רגע. מוקצות, תזוז, אני לא צריך, תדרים את התריס עד הסוף. להרים... מוקצות אחושרות האלה. גיר, אל תסגור. איך אתה מתכוון להרוג אותה בדיוק? אני לא מבין. אתה מוכן? אתה מוכן או לא? אני מוכן, אתה מוכן? היא רואה אותי. לא, וואי! יו! הנה, היא נסתה לדחוף. לא, סגור את זה. תגידו לי, אתם מפגרים? תראו כמו סיגריה בתוך הבית. לא, תחבא! היא רדפה אחריי. הנה, תראה. תצא עם הסיגריה! תעשה משהו עם זה. בסיגריה, תעשן, מה אכפת? תיקח, נו, אני... בואי, עושה שם סחור. איפה גמורים? בוא'נה, היא מפגרת, זה היא שניסתה לאט לגמור אותנו. וואי, ראית איך היא רדפה אחריי? האתר שלו יום הולדת 27 היום. רבק, תראי מסוק. נו באמת, איך היא הורסת מסיבות, יאללה, השתייה שלי בחוץ. והסיגריה בבית. נו, הסיגריה, קח, תוציא אותה. קח, תפוס, תוציא את זה. בוא, תצא, תעשן פה. יש קרטלים, מחפשת אותי. איזה... תקפת אותה לא נכון. מה אני עושה? לא, אני לא יכול ככה, היא לא בא לי טוב. איפה היא? היא מטיילת פה, מה זה? וואי, אחי, חרמנית הרי רצח. מה אתה עושה? תסגור את החלון. מה אתה עושה? הלאה, נו, היא לא נותנת לי לצאת. מה אני אעשה עכשיו? ראית את הגודל שלה? כן, מה אני אמרתי לך? זה מה שאני הרגתי. הביאה משפחה, ידעתי. תתקוף אותי תראי איזה עוקץ, אחי שרמוטה. תעצרי. נו, היא מחפשת אותי, נו, דביר, הדברים שבחוץ. השתייה שלי בחוץ. תראה איזה סיבובים, מה קרה? וואי, רק עומדת, תחכה לי, קח את זה. קח את זה, באמת. אני עכשיו הולך להביא קץ כבר. אני הולך לגמור אותי עכשיו. רגע, אני עושה סרט דוקומנטרי בשביל, נו, אתה יודע. אוכל הקיצה, לא אוכל. תתן לפני הקרב, מה יש לך להגיד? בוא רגע, מה יש לך להגיד ככה לפני הקרב? רגע, תראה. רגע, כמה מילות פרידה. אני לא צריך, אם היא עוקצת אותי, תעשה אמבולנס. אבל אתה אמבולנס, אחי. תסגור את הדלת רק כשאתה יוצא. אני עושה סיבובים, לא בא לי טוב הבילון הזה, הוא מטה אותי. תראה, להסתכל. יאשכה הסתכל בזה עכשיו עליי. רק תעמדי, הבת זונה אין לך מנוחה, תעמדי רגע. תני, מה את עושה? תני לי להיות מוכן בחוץ אחד על אחד. היא עדיין זה... מצד לצד. מצד לצד. היא עדיין עפה כאילו? מצד לצד? בואי נשאר לזה, שיט. מצד לצד. הופה, שרמוטה. הופה. אני לא מצחיק איפה היא. אין בעיה, עכשיו היא אומרת, וואו, בעייתי רצח זה. בעייתי רצח, זה באוויר, כן, סחרחורות את מרגישה, אה? היא מתחילה לאבד גובה, הנה מתחילה לאבד, הופה, עכשיו תראו להיכנס. אללה וואטה. וואי, דפקתי לה אחד המחושים וזה לא מרגיע אותה. מה מלחיצים אותה?